וחוץ מזה, כן, חוץ מזה שאיך הבוכרים יקנו פה את הבתים, יביאו שקים של זהב. לא כסף, לא היה דולרים ולא היה לירות ולא היה שום דבר. מזהב הביאו שקים של זהב, ככה אמרה לי בוכרית אחת. הביאו שקים של זהב ואת הבתים, כל מה שהם קנו זה מזהב, זה לא מכסף. אתה בת 8? רק אני אספר על הנשים הבוכריות. הם רצו להיראות יפות וגבוהות. זה היה נהוג במזרח, הם היו שמות קערות על הראש. גם היום זה מקובל אצל המתנחלות. ואז זאת המטפחות המפוארות. אז אם היו קערות, הם קוראים לזה בובקות. אבל היו קערות כאלה שעשויות מזהב. זהב, אני לא יכולה להרים אותך. אז בואו... אוקיי, אז בואו נדבר קצת באמת על שכונת הבוכרים. אז השכונה שאנחנו מדברים עליה הוקמה ב-1894 על ידי באמת עולים בוכרים. עכשיו, הבוכרים שהגיעו לפה הגיעו עם המון ויצרו פה שכונה שהייתה באותה תקופה השכונה המפוארת ביותר של ירושלים. אבא שלי עבר מפה ועמדה שם בחורה יזדית והיא הייתה עצובה ויורדת מה, אז הוא ניגש אליה, אמר לו, למה את בוכה? אז היא אמרה לו, תראה, יש לי פה חדר לקחת, אבל אם לי סכום ראשוני לתת לו, הוא לא רוצה לתת להיכנס. יש לי כסף, כרגע אין לי ביד, איפה אני שם בלילה? אז אמר לה, אל תבכי, תעמדי פה, הוא הלך הביתה לחפש חיים, חזר עם סכום כסף נתן לה, אמר לה, מתי שיהיה לך תחזיר. לא אבא שלי סיפר לי, הבחורה סיפרה לי. אנחנו פעם הלכנו פה, את לא זוכרת את זה, אבל כשאנחנו היינו ילדים, הייתה לוקחת עופות, מנקה אותם, ובאים לפה לחצרות, לא, לחצרות במהלך השנה ונותנים. לכן אמרתי לך מקום מוכר. זה בשמואל הנביא, לא פה. לא, היא הייתה מחלקת. אני מספר על פה, כי זה קרה פה, אני יודע איפה זה שמואל הנביא. היא הייתה לוקחת אותי. אני מספר מה שלי היה. היית דופקת על הדלת, סביב היינו. גם פה וגם פה. פעם אחת הלכנו ובאה איזו אישה אחת והתחילה לחבק אותה ולבכות ולחבק אותה ולבכות. אני לא הייתי ילד, לא הבנתי כל כך מה. ואז הלכנו משם, ואז שאלתי אותה, אמא, מי זאת האישה הזאת? אז היא סיפרה לי שהאישה הזאת היא לא הרגישה כל כך טוב, והיא הייתה בבית חולים. והרופאים אמרו לה שהיא כנראה לא תוכל ללכת יותר בחיים. ואז בלילה בא סבא ציון ואמר לה, בבוקר תקומי ותלכי מהבית חולים. זה היה בחלום, אז היא אמרה לו, אני לא יכולה. אז הוא אמר לה, בבוקר תקומי ותצאי מהבית חולים ותלכי. וזה אחרי שכל הרופאים כבר היו פתוחים והיא קמה בבוקר והיא הלכה. ואז כל פעם שהיא הייתה רואה את אמא, היא הייתה מחבקת אותה והיא אמרה לה, בזכות אבא שלך, בזכות אבא שלך. זה סיפור שלך. אבא שלי אהב לעשות חסד. הוא בא אליה בחלום?
אמן, אמן. אתה מאחל לסבתא בריאות? איזה חמוד אתה. אלמה, מה את מאחלת לסבתא? תגידי לה, יום הולדת שמח, בידיים, תח, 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 וברגליים, אח, אח, אח. יגאל, תברך את סבתא. יגאל. שסבתא יהיה לה הרבה מימי. ושגם שנה הבאה נחגוג, שכל שנה נברך את השנה הבאה נחגוג. עוד הרבה שנים בעזרת השם. סבתא לוקחת את הכיסא הטורקי באמצע הפינה, למה היא לא רוצה להתחתן ב7 שנים הקרובות. זה לא, זה. זה אמונות תפילה. לא, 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 יעלי ג'ון, סבתא, אני מאחלת לך, סבתא, סבתא, אני מאחלת לך, בעזרת השם, שתראי נחת מרוב יוצאך על הציד, שבעזרת השם תזכי בקרוב לחתונות של הנכדים שלך, של הילדים שלך, בעזרת השם, שתזכי לראות צאצאים, והכי חשוב שיהיה לך בריאות, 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 ואם אומרים לך לקחת תרופה לקחת, יאללה, מזל טוב.